באתגר הלא לצחוק יוצא, אמרנו לא לצחוק, יוצא לדרך. מה קורה יוטיוב? שלום יוטיוב, אתם כאן איתנו היום באתגר הלא לצחוק. האתגר שלנו הולך כך. יש לנו כאן לי ולירין כוסות מים, רק גולמו לחיים. אז בעצם האתגר שלנו הולך כך. לי ולירין יש כוסות מים, וכל אחד בעצם בתורו הולך לשתות כוס מים. יש לך הודעה כפרה. בניסיון, ובעצם, לא לצחוק בכל זאת, ובעצם בניסיון לשני להצחיק אותו, ולגרום לו בעצם לפלוט את המים מהפה. מי שבעצם פולט את המים, השני זכה בנקודה. נעשה את כמה נקודות, ואולי גם נעבור לשלב הבא יותר מתקדם, יש מצב. אז קדימה, יאללה בואו נתחיל. יאללה, אז האתגר מתחיל. אוקיי, אז בואו נתחיל. יאללה, בואו נתחיל. אוקיי, שים כוס מים בפה. מים, מתחילים. אוקיי, לשמור בפה. לא לבלוע. פרצוף תולעת. נקודה. יאללה. אני יודע. אוקיי, מוכן? אני שותה, מלחיץ. 3, 4. אני מדהים. לא! יאללה, שלב בדיחות. אני לא יכול עם זה. יש לי מלא בפה. יאללה, מוכן שלב בדיחות. תן. אוקיי. שואל בדיחה. סופרמן! הלך. איזה טמבל, הוא יכול לעוף. אוי, סבבה, אין לה, הכל. איזה עוד, מה יש? וואו. שני אפסים הלכו ברחוב. פתאום הגיע מול האפסים 8. 0-1 אמר לשני, תראה את המתלהב הזה, שם חגורה. קשה. סבבה, הבנתי. אוקיי, פרצוף צ'אבי, זה ישבור אותו. סתכל עליי. בוא נצטרך פרצוף צ'אבי. בוא, שב. בוא נצטרך פרצוף צ'אבי. אוקיי, שנייה, המצלמה שלנו תישאר. קוצות רזרבים. אוקיי, שנייה, אפשר לגוסות מההפקה? כן. יאללה. אוקיי. יאללה, מוכן תורי. 3, 4. שמע, סיפור. איש אחד הלך, נפל לבור, הלך להביא סולם. עוד בדיחה. איש אחד הלך, נפל לבור, בום, שניצל. יאללה. הפקה, תודה. אנחנו היינו הפקה. תודה רבה. אוקיי, יאללה. מוכן? יאללה. שלי שלך. תן. אתה מוכן? פרצוף צ'אבי. קדימה, התחלנו. שלום. אתה רק אומר לי פרצוף צ'אבי ואני צוחק. אני צ'אבי. אני צ'אבי. מה זה פרצוף צ'אבי? יש לך הודעה כפרה. אתה מבין, חובת הבדיחות שלי. מה זה פרצוף צ'אבי? פרצוף צ'אבי, חמודי שלי. אוי, זה היה כל כך פשוט. כמה אנחנו? 3-1 לי? איזה? 2. עכשיו 2-2. 2-2? אוקיי, סבבה. יאללה. תורי. תורי. אוקיי, 1, 3. ברגע מצלמה תקחי אחורה קצת. 3, 4. אוקיי, עכשיו קבל. פרצוף של טמבל. היי. כפיים! אפשר איתו. אוי, זה היה מאוד מצחיק. קדימה, אנחנו עוברים לשלב הבא. שלום חברים, אתם איתנו עכשיו בשלב 2. השלב הזה הולך כך. אוקיי, אז השלב הזה הולך כמו השלב הרגיל.
כוסות מים, רגיל. בעצם כל אחד נתנו שתי כוס מים. השני, במקום לפלוט את המים, הוא בעצם עושה ככה, בסימן שהוא נחנק. והשני בעצם צריך למדל לו כאפה מצלצלת כזאת חמודה. ובעצם הוא פולט תוך כדי הכאפה עם ממש מצחיק, ממש מדליק. בדיוק. אוקיי, אני אתחיל. מוכן? 3, 4. אוקיי, שמע בדיחה. שתי פטיברים הלכו לים. הפטיבר הראשון אמר לפטיבר השני, או פטיבר חם פה. הפטיבר השני אמר, אוי, פטיבר מדבר! זה טוב. פטיבר מדבר. רגע, שנייה. בלי השפלתי את המים, זה עונש. פלט המים. פלט המים והוא צריך לתת לי כאפה, אז הוא צריך לתת לי כאפה יותר חזקה. מוכן לתת לי כאפה? למה? אני אשתה עכשיו הרבה מים. נראה לי שהיה לי פה אדום. אוקיי, מוכן? 3, 4, 2. אוקיי, שומעים בפה. ברגע שאתה עושה ככה, תסתכל עליי. ברגע שאתה עושה ככה, בעצם אני צריך לתת לך ככה, ברגע שאתה נקרא מצחיק. אוקיי. שים לב, תשאר פה. פרצוף הסושי, תשאר ככה. אם מצחיק אותך, אתה פשוט עושה ידיים על הצוואר. פרצוף שושי. אוקיי, תודה. 1, 2. שים עוד מים בפה. שב. 3, 4. שב פה. אני רטוב. כן, שמתי לב. שב פה. היה ממש כיף, הייתם קהל נהדר. תעשו לנו סאב ולייק ואולי תשתפו. ביי.